אז זה נקרא ודר זה מן כבש. קיבלת תשובה? יפה. כן. איך בעצם אתה אומר, אני מתמודד עם כל העניין הפסיכולוגי בעצם, שיש כל מיני מקרים בחיים של בני אדם, מלחמות, טראומות, פרידות, דברים שאדם בעצם בעקבותם נכנס נגיד לדיכאון, נכנס לעצבים, כל הדברים האלה שהם לא שכליים כל כך, או שהם כן שכליים. אז זאת אומרת, הדברים שהם לא רציונליים... תרוץ לשאלה, איפה השאלה? תן דוגמה. לא, לא, לא צריך דוגמה, מה נגיד לשאלה? בעצם השאלה היא איך ניתן להתגבר על הדברים האנושיים כביכול. לא צריך להתגבר. ראית איזה פשוט? איך ניתן להתגבר? לא, רגע, אבל איך אני יכול להבין שלא צריך להתגבר? אדם רעב, אומר, מה אני יכול לעשות? אומר לו, אתה לא צריך לאכול. פתרנו את הבעיה איפה למצוא אוכל. זאת אומרת, אבל איך אני יכול להבין שלא צריך לאכול? אני רעב. עכשיו, אתה צריך לשאול, למה לא צריך להתגבר? אני טוען טיעון פשוט. גם הפסיכולוגיה מתפתחת כל הזמן. תיאוריות, כל מיני בלה בלה. אחת מבטלת, אחת כמה. כלומר, זה גם כן סיפור. זה לא שמישהו באמת הבין הכל, מה חיים, זה הדרך. לא, כן, זה עצוב מאוד. אתה יודע, שאנשים לומדים תיאוריות. גם ביולוגיה, דרך אגב. כל פעם מוצאים לך משהו אחר. כן, זה עניין אבל של מקצוע. זה עוד יותר גרוע, שזה עניין של מקצוע. זה עניין כלכלי. זה עוד יותר גרוע, שזה בכלל מקצוע, שזה לא אמיתי. זה מה שגורם לדברים... הרי הם השולטים כביכול, הם אחראים על הנפש, הם אחראים על הבעיה. הם לא אחראים על עצמם. תראה לי פסיכולוג אחד שאין לו בעיות נפשיות. לא, אני אומר, בגדול, בכללי, הם אחראים. אז הם מקבלים על זה כסף, והם בעצם צריכים לשמר את זה. סלם, מה זה נותן? הם צריכים לשמר את זה. אדם שלמד פסיכולוג, אמרו לי, בשלב כלשהו... לזרוק את המקצוע לפח? תקשיב, יש בשורה טובה ובשורה רעה. בשורה טובה היא שבסוף הכל יהיה טוב. יש עוד בשורה טובה שגם עכשיו הכל טוב, בסדר? אבל יש גם בשורה רעה באמצע. הפסיכולוגיה וזה לא עובדת בסוף, כי אתה מתחיל לקחת כדורים, ואז הכדורים לא עובדים. כמו שנגיד, ואז בסוף הגוף יפתח מנגנון שהכדורים לא עובדים עליו יותר. צריך עוד כדורים. וזה לא עובד, אנשים נעשו להם כדורים, הכדורים דופקים לך את החיים, הסיבות כאלה ואחרות. ואנשים נכנסים מיום ליום יותר ויותר לדיכאונות, ויותר ויותר לחרדות. למה חרדות? כי כאשר אתה צריך ללכת לצוד, ואתה 10 שעות ביום צד, אין לך זמן להיות בחרדות. שזה ממשיך את ההתפתחות. אבל כאשר אתה לא צריך לצוד, ואז אתה יושב עם עצמך ואתה לא יודע למה אתה חש, אתה נכנס לחרדות. עכשיו, העולם הולך לכיוון של חרדות, פסיכולוג לא יכול לעזור, מה הוא יכול להגיד לך שאתה בחרדה? אתה לא יודע למה אתה חי, מה הוא ייתן, איזה תשובה הוא ייתן לך? אלן, הקטע הפילוסופי הוא אלן. לא קצת לפילוסופי, לך לפילוסוף, למה אתה חי? גם הוא לא יכול לתת לך שום דבר. למה ברצינות? למה אתה חי כדי לפתח את העולם? נו, זה משכנע מישהו? מה זה נותן שאני אפתח את העולם? כדי שאלוהים יתבטא דרכך. או זו סיבה שאני סובל, סיבה מספיק טובה כדי לסבול. בן אדם מתעללים בו. הוא אומר, למה מתעללים בי? אתה יודע למה? כדי שאלוהים יוכל להתבטא דרכך. איזה טוב. זה לא נותן כלום. כן, אדוני הוא טוב. זה לא נותן כלום. הפסיכולוגיה, הפילוסופיה לא נותן כלום. אנשים לא יהיה להם ברירה. הם פשוט יאלצו להבין את המציאות. כאינדיבידואלי, פשוט ימאס להם מהסיפור. אתם יגידו, אנחנו חייבים להבין את המציאות. אז אתה אומר שיש איזו בעיה כללית בחשיבה האנושית, או בעצם... יש בעיה כללית בחשיבה. בחשיבה. של... לא דווקא אנושית. של האנושות? של כל מי שחושב. של כל אישות שחושבת. זה לא בעיה. זה מצב שהוא לא בכך בעייתי. אתה, כבן אדם, לא מסוגל לחשוב שדבר ויפוכו זה אחד. נכון? למה? יש דרך אגב במזרח הרחוק את כל האין והיין. וכל הרעיון של אחדות זה אף פעם, תקשיב ודרך אגב במזרח החשיבה הזאת יותר נפוצה מאשר במערב זה נכון, כל קשקוש לא מגיע לזה מה שאומרים זה שטויות אני אסביר לך אף אחד מהם גם אם מדברים על זה, אבל תסתכל אין, יאן, מה שאתה רוצה, אוקיי? זה אף פעם לא אחד באותו זמן באותו מקום אף אחד בעולם לא יכול להגיע לחוויה הפוכה באותו זמן ובאותו מקום. אתה יכול בשני זמנים, בשני מקומות, לא באותו זמן ובאותו מקום. אמביוולנטיות. מה? אמביוולנטיות, יש מילה שמגדירה את זה. מה המילה שמגדירה את זה? אני מרגיש גם. אבל הפוך, לא גם וגם. לא זה גם טעים לי וגם קר לי.
לא, לא, גם טעים. משמח ועצוב. לא, אתה קצת שמח, קצת עצוב. אני עצוב 20%, שמח 80%, אבל לא, 100% שמח, 100% עצוב, נכון? נכון או לא? לא, תחשוב. כל האנשים כל הזמן, כל האנשים כל הזמן גם שמחים וגם עצובים. מה אתה רואה במינון? אבל אני אומר שלא, הם לא באותו רגע, באותו זמן, ב-100% גם שמח, גם עצוב. הוא חלק שמח, חלק עצוב, הוא עצוב ברמה שמח, שמח ברמה שמח. לא אפשר. אם הוא שמח, הוא שמח, הוא עצוב, אז אתה בטל אחד השני, אז אתה... אז זה לא אפשר. איך אפשר? איך אפשר? זה העניין. עכשיו, אני אסביר לך לא רק איך אפשר, למה שאני ארצה את זה? שאלה יותר פשוטה. כי אם אתה עצוב, עזרה לך שאתה עצוב. ואם אתה שמח, עזרה לך שאתה שמח. כי להיות רק שמח זה גם מדכא. רק שמח, טוב, שמם לי, רוצה עד להיות עצוב, נכון? לא יודע, איך אפשר... שאתה שמח, אתה מפחד... תחשוב על זה, אתה תחשוב, תדמיין את עצמך שיש לך הכל, אז בוא נחשב. זה כמו אדם שבוחר, שואלים אותו למה, זה אומר, כן, פוחד שמחר זה כבר לא יהיה השמחה שיש לו עכשיו. זה משהו אחר, שהוא מפחד לאבד את מה שיש לו, אני אומר משהו אחר, אה? בוא נניח שאתה אלוהים, תדמיין שאתה אלוהים. שאתה שולט בהכל, אתה כל יכול, יש לך הכל, טוב לך? מה שאתה לא יודע? אתה לא יודע? לא הייתי, אני לא יודע. לא, בוא תחשוב, תחשוב, הנה יש את הזמן. אולי אני אשמר, אולי זה לא מאתגר. לא, כי זה גרוע באותו מידה. אולי זה מאוד בודד להיות, אני לא יודע. זה גרוע באותה מידה. כל הגדרה היא גרועה. אני מדבר על דבר שנקרא חוות השלמות, שזה שני הפכים בו זמני. שאתה שואל איך על ידי הבנה, אם תשאל את עצמך למה אני יושב על הכיסא, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה חלוחת בוקר, למה אני רוצה להרוויח, למה אני רוצה לא להרוויח, למה אני רוצה זה, אתה בסוף תבין שזה אחד, שהכל אחד. מה אחד? שהכל אחד. מה זה אומר? תבין, תבין שאין להבין מה זה אומר. כאילו תבין משהו שהוא מעבר להכל. וכשתבין אותו... יש איזה דבר כזה? זה יותר שמתכוון לחוות. זאת אומרת? לא, זה אותו דבר, זה לא לחוות, זה אחד. זה לא, לא שאני תבין וזה, זה אחד. אבל זה אחד לא יודע איזה חוויה. כי אני יכול להגיד להבין, אבל לא מה... אני מבין, אוקיי, הכל אחד. כן. להבין הכוונה גם, גם תחווה, זה הכוונה תבין, תחווה, תרגיש, תדע, תראה, תנשום, את הכל, זה הכל כולל. זה לא רק תבין, אבל לא תרגיש. תבין הכוונה, באמת תבין. על אמת. יותר... כמה שאלות בדקה. את לחוצה? לא. לא, אני שואלת... לא, כמה? פרקתי, אני לא יודעת. לא, היא שואלת כמה שאלות לשאול, כאילו זה... את שואלת שאלה? לא, היא סתם. לא, כמה פעמים לשאול לעצמי, לשאול את השאלות, כל כמה זמן, כל... כל הזמן. את צריכה, את לא צריכה לשאול שאלות, את צריכה להבין את עצמך. עד מתי, עד מתי לשאול, עד שתביני את עצמך. כמה זמן, כל הזמן. כמה לשאול? זה מפריע לך, זה לוקח לך זמן ממשהו. תעשי מה שאת עושה, רק תנסי להבין למה את עושה את זה. זאת אומרת, לפתח מודעות עצמית. כן, אבל עד הקצה האחרון. לא מודעות עצמית חלקית. אני מודע לעצמי, אבל לא מבין עד הסוף. לא, לא, עד הסוף. השאלה אם יש איזה... זה לא קצת קשה, כל היום משהו, למה אני פותח את הדלת? למה אני אוכל? תגיד לי, זה לא הגיוני לך שזו הפעולה הראשונה שאתה צריך לעשות, אתה חייב לדעת למה? זה עוד יותר מוזר. כי אני רוצה לצאת מהחדר. למה? כי אתה אומר, זה לא הגיוני לשאול שאלות, נכון? כן, אבל בסוף, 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 בסוף אני לא יוצא מהחדר. אני די, אני כוח השקטן, אני... לא בא לי לצאת מהחדר. מתחיל לחיות, אני ממשיך עם המנגנונים ועם החיים, כי... שזה נקרא, שזה נקרא, להיות משוגע. למה? אתה אומר, זה לא הגיוני לשאול. יש כאלה שאומרים, אבל אם אני אשאל, אני בסוף לא עושה שום דבר. זה מעצבן, כל הזמן לשאול. אבל יותר מעצבן שאתה חייב לי להבין למה. זה לא דרך חמור. אבל אם אני יודע למה אני עושה דבר... אם אתה יודע, אז אתה לא צריך לשאול, וזה שאלה לך. אני חושב שאתה לא מספיק רוצה, אם אתה באמת יוצא, ממש לא תרצה, אז אתה תשקיע גם בזה. רגע, חכה, חכה. הבן אדם אומר, אני אבל לא יכול לשאול. זה לא הגיוני שאני אשאל כל כך הרבה שאלות. וגם אם אני אשאל, אולי אני לא אעשה שום דבר. אולי, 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 נגיד... הרבה יותר לא הגיוני לעשות בלי להבין למה, כמו היהודים, שאמרו נעשה ונשמע. רק החמור אומר נעשה ונשמע, קודם כל נעשה הרי נשמע. זה ברור. זה חמור, מה, אתה לא, אתה לא, בוא נבין קודם. אני חושב, זאת אומרת, יש לי סתם איזה מין השקפה ש... רגע, אתה הבנת את מה שאמרתי? אתה מבין שזה לא הגיוני לחיות ולהבין למה? זה אני, אני לא כזה. אין סייג. אני לא כזה. למה אני אומר אין סייג? כי אמרת יש סייג. אני אגיד לך למה. אין למה, בלי למה, אמרת יש ומחל. לא, אז אני אומר לך, שנעשה ונשמע, זה, עכשיו אני הולך לעשות מה שאתה אומר לי, דוגמה לעשות, ככיוונים,
זה נעשה במשמע. לא, אתה מנסה לשמוע אותי. אתה מנסה להבין אותי. אתה לא מנסה לעשות את מה שאמרתי כמו חמור. לא, אני אעשה. כרגע אני לא אבין אותך. אני לא אבין אותך כמו שאמרתי. אני לא יכול להבין אותך. אתה תעשה רק את מה שאתה מבין. אני רוצה להבין החוויה.